טוב, אז נעשה פה איזושהי דוגמה קטנה. מה צריך בשביל להצליח לערוך 360, וככה יהיה לי גם דוגמה. לפני 5 דקות בערך צילמתי סרט. ועכשיו, כשאתה מחבר את המצלמת 360 למחשב, הוא אומר לך להיכנס לאתר. כבר סגרתי אותו כרגע, וזה לא באמת משנה. כשאתה מחבר את המצלמת 360 למחשב, הוא אומר לך להיכנס לאתר, והאתר הזה מוריד לך למעשה את האפליקציה של ה-xdv360 ל-PC. עכשיו, דבר ראשון שצריך לעשות זה ללכת לתיקייה, אני שמתי על הדסקטופ תיקייה שקוראים לה 360, אז אני מנווט לתיקיית 360, לא. ועשיתי כמה ניסיונות, זה לא קרה מיד. ובתיקייה הזאת אני ניגש ל-360 בתיקיית וידאו, וברגע שאני מאשר תיקיית וידאו, אז למעשה אני מגיע לדף הזה, שיש פה את הקובץ האחד שיש לי שעשיתי טסט על הבוקר. ואז, הדבר, אני עדיין לא יודע איך עושים את זה בקבוצות, אני משאר שעוד מעט אני אגלה את זה. בגדול, נכנסים לוידאו, ונעשה פה פאוז רגע. ועכשיו יש לנו פה בפינה למעלה כל מיני פונקציות של איך אנחנו רוצים לראות את זה, אם רוצים לראות את זה בצורת הבועה או בצורת הפנורמה או כל מיני כאלה. עכשיו בשביל שפרימייר יצליח לקרוא באמת את ה-360 צריך לבחור את הפונקציה של VR ואתה מקבל את הוידאו המוזר הזה, ואז לוחצים על הדיסק ובסינית הוא בטח שואל אותך איפה אתה רוצה לשמור, אז אתה הולך ליעד שלך, בוא נשים על הדסקטופ בלי, בוא נשים בדסקטופ 360, ואני לא אשים את זה בפולדר, אני אשאיר את זה בתוך דיסק של, בתוך הפולדר של 360. אוקיי, ועכשיו הוא צריך לעבד פריימים. עכשיו המחשב שלי הוא מחשב יחסית חזק, זאת אומרת זה די, משימה די תובענית, אפשר לקרוא לה. בטח מדהים לראות אותי דרך הנחיריים, אה? אני, אין לי מושג באיזה זוויות צריך לצלם, אני משער שזה. נניח עכשיו היד שלי בגובה של העדשה. עכשיו היד שלי מתחת לעדשה. אבל, לא יודע, כאילו, צריך להיות מונח בגובה של הוויבקאם של ה... ואז... אני לא מצליח להבין את זה. לא משנה, אני צריך עוד קצת זמן לצלם בשביל להבין מה נראה נורמלי ומה נראה איום ונורא, אבל בואו ננסה רגע לעשות פה איזשהו שיפור קטן. לא יודע, אני פשוט אשאיר את זה כרגע, ולעתיד אנחנו נלמד שכדאי למצוא זוויות יותר מעניינות מאשר מלמטה לתוך הנחיריים שלי. בכל מקרה, ברגע שסיימנו לעבד את הקובץ, אני אגיע את 360 הראשונה שלי, אומרים, יש פה עכשיו קובץ, בוא נראה אותו. יש פה עכשיו קובץ שיש לו גם שוליים שחורים כאלה, כנראה שזה רלוונטי לפרימייר, הוא אוהב את זה. אני מתפס את הקובץ ואני ממשך אותו לתוך פרימייר. יפה. אם עכשיו אני מסתכל על הקובץ, יש לו פה שוליים כאלה, כנראה שזה... התמונה נראית כזאת מוזר. עכשיו, מתפס את הקובץ, אני ממשך אותו לתוך שכבה חדשה. או אייטם חדש, ויש לי עכשיו סיקוונס שנראה כמו סיקוונס רגיל לכל דבר, שאין לנו עובדים איתו כמו שעובדים תמיד עם פרימייר. אחד הדברים שצריך להוסיף זה להוסיף כפתור, הולכים פה לפלוס, אני כבר עשיתי את זה, אבל יש פה כפתור חדש, נוציא אותו ונכניס אותו בשביל ההמחשה. יש פה כפתור חדש של VR. יופי, מה עשית? טוגל VR וידאו און, אני אמשוך אותו למקום, עושים פרחי ימינה, שאתם נכון למצוא אותו, אוקיי. עכשיו ברגע שאני לוחץ על הכפתור הזה, הוא מזהה לי את ה-360 ואפשר להתחיל לנווט בתוך הוידאו. עכשיו, אחד הדברים החשובים זה שהייתי צריך לעשות כמה טסטים, כי כשנכנסתי לתוכנה של ה-XDV, אני לא... ניסיתי גם את הדום, גם את הפנורמית הזאתי. כמובן שהייתי יכול לחשוב פשוט על אחד שכתוב עליו VR בשביל שה-VR יעבוד, אבל בסדר, אף אחד לא אמר לי.
בכל מקרה אתם חייבים להיות על המצב של ה-VR בשביל שה-VR יעבוד ואם יחקו לך את ה-VR כמו שצריך. וזהו, ועכשיו במצב הזה או במצב הרגיל אפשר לערוך את הווידאו לפי נושא, לעבוד על הסאונד וזהו. אני אעלה קצת ביקורות בקשר למה אני חושב על המצלמה הזאת כשיהיה לי משהו יותר חכם להגיד. טוב, זהו בינתיים, ביי ביי.